נזכה לראות את הנציג המזרח ירושלמי הראשון במועצת העיר. שלום לפרופסור מומי דהן, פרופסור למדיניות ציבורית ולממשל באוניברסיטה העברית בירושלים, שלום. שלום עידן. עלי זחלקה הוא תושב כפר קרה לשעבר מנהל בית הספר דמוקרטי בכפר קרה, שלום גם לך. שלום שלום. פרופסור דהן, אני רוצה לשמוע איזשהו ניתוח שלך, מדוע דווקא במזרח ירושלים אנחנו לא רואים נטייה המונית להצביע, בעוד שביישובים קטנים יותר, אולי כאשר האוכלוסייה יותר הומוגנית במובן של המגזר הערבי, אחוזי הצבעה גדולים? ההסבר הוא יחסית פשוט, הזיקה של תושבי ירושלים, מזרח ירושלים לישראל היא מאוד נמוכה, ויש כמובן סכסוך אפילו. לעומת זאת, ערביי ישראל מצביעים בהמוניהם בבחירות המקומיות, וגם בשיעורים יחסית די גבוהים לבחירות לכנסת. אז במובן הזה ההבדל הוא כולו נעוץ בסכסוך הישראלי-פלסטיני, והתושבים במזרח ירושלים מזדהים יותר עם הרשות הפלסטינית, פחות עם ישראל. אבל נדמה לי שגם ביישובים של ערביי ישראל יש מימד של הזדהות, והוא ההזדהות עם חמולה שאתה משתייך אליה, זה נכון? זה נכון במידה מסוימת, ואני חושב שזה אסור לצייר את האוכלוסייה הערבית כאילו כולה יש מבנה חמולתי, ואצל היהודים אין מבנה חמולתי. או לא, אצל היהודים יש בוודאי, רק שזה לא מוגדר כך. כן. אולי כן. בדיוק, אז יש באמת את התרומה של המבנה החמולתי ביישובים הערביים, אבל לא בכולם. יש יישובים, נניח שפרעם, העניין החמולתי הוא לגמרי לא חשוב, ולעומת זאת ביישובים אחרים זה חשוב. במובן, בהרבה מובנים אני חושב שהמבנה החמולתי תורם להשתתפות הרבה יותר ערה באותם היישובים, וזה כמובן חלק מההסבר לשיעורים היחסית באמת יוצאי דופן גם ברמה העולמית. רק בישראל אנחנו מוצאים קבוצת אוכלוסייה ששיעור ההצבעה שלה בבחירות המקומיות, הערבים מצביעים יותר מאשר לכנסת. האם יש דרך איכשהו להבין מה התחושות שעוברות על המגזר הערבי? ואני תכף אשוחח איתך, מר זחלקה, כדי להבין יותר, אבל מומי, מנקודת המבט שלך, האם יש כאן איזשהן תחושות של קיפוח ודברים מן הסוג הזה? אנחנו לא מוצאים עקבות לדבר הזה במחקר שעשיתי יחד עם פרופסור אבי בן בסט. למעשה אנחנו מוצאים שבמקומות שבהם יש הצבעה יותר גבוהה לכנסת, יש גם הצבעה יותר גבוהה בבחירות המקומיות. כלומר, היישובים הערביים במובן הזה מתנהגים כמו יישובים יהודים. ההבדל הוא בשיעור ההצבעה הגבוה יותר ביישובים הערביים. ואתה חושב, אני בכלל לא בטוח שבזה עסקת, אבל אולי כן יש לך איזושהי התרשמות, האם ביחס ליישובים יהודיים יש תמורה לבחירה במגזר הערבי? כי אנחנו שומעים כמובן שהשחיתות פושה הרבה מאוד ביישובים יהודיים, אנחנו כבר שוחחנו גם על כך אתמול, על כמה זה מפתה כראש עיר חלילה להסתבך בדברים כאלה, אבל איך זה ביישובים הערביים? אנחנו יודעים שיש בעיה של גביית מיסים, גביית ארנונה, דברים מן הסוג הזה, יצא לך לגעת? כן, מה שאנחנו מצאנו זה שהמבנה החמולתי תורם אמנם לשיעור הצבעה יותר גבוה, אבל הוא גם תורם להחלשת הרשות במובן שהסיכויים למשבר כלכלי, משבר פיננסי של הרשות המקומית הם יותר גדולים במקומות שהמבנה החמולתי הוא יותר חזק. אני רוצה להודות לך פרופסור מומי דהן, פרופסור למדיניות ציבורית ולממשל באוניברסיטה העברית, תודה. תודה, ליטרון. ועובר אליך עכשיו, עלי זחלקה, תושב כפר קרה, כאמור, לשעבר מנהל בית הספר הדמוקרטי בכפר קרה. אז מחקרים זה טוב, אבל את המציאות בשטח אתה מבין ומכיר היטב בוודאי. וגם אתה, אני מבין, יכול לספר לנו קצת על המבנה של החברה הערבית, בעיקר זו הכפרית, כלומר, עניין החמולות משחק תפקיד? כן, אני מסכים איתך שיש פתגם אצל הערבים שאומר שתושבי מכה מכירים את סמטאותיה יותר טוב מאחרים. ואני בהמשך לזה אני רוצה לומר שהבחירות לרשויות המקומיות הם לדעתי כיום מתנהלות בשלושה מישורים. קודם כל בסיסי זה המישור החמולתי.
ובגדול, הבסיס שמשותף לכולם זה אנשים שמאוד מאוד חשוב להם להשפיע על השירות שהם מקבלים בתוך היישובים שלהם. עכשיו, המבנה החמולתי יש לו השפעה, כי אנחנו בסך הכל חברה, אני מדבר לא על יישובים מעורבים, כמו שפרעם ונצרת, אני מדבר על יישובים שהם יישובים לא מעורבים. ההשפעה של הנושא החמולתי היא לא מבוטלת. אבל כיום צמח דור צעיר חדש, ואם אני אתן לך דוגמה, למשל, באזור ודי ערה או באזורים אחרים, היום יש גם נשים שהן מתמודדות, ויש גם דור צעיר שמקים רשימות על חמולתיות. תראה, אם אתה תזכור שאנחנו חברה מסורתית, פטריארכלית, ביסודה, כפרית, אז הדברים האלה, כל הדברים האלה מתנקזים ומשפיעים על נושא הבחירות לרשויות המקומיות. כן. ובשלב יותר מאוחר, גם הבחירות הכלליות מאוד מושפעות מהדבר הזה. וגם אתה... כן, אבל גם אתה סבור בהקשר הזה שיש הפרדה, ממש דיכוטומיה ברורה בין המגזר הערבי בישראל לבין תושבי מזרח ירושלים, הסיטואציה שלהם היא מיוחדת? לא, לא, זה שונה לגמרי, זה בכלל לא, אזרחי מדינת ישראל הערבים, אני מדבר שאנחנו כלולים בקו 67, בתוך הקו הירוק, זה בכלל סיטואציה שונה ואין פה שום דרך להשוות. זה לא, זה בכלל עולם אחר, זה עולם אחר במתחם או בנושא של הבחירות לרשויות המקומיות. מה גם שזה גם, יש לזה השלכות אחרות על תחומי חיים אחרים שלנו. אנחנו בכלל, אנחנו מרגישים כאזרחי מדינת ישראל לכל דבר. אנחנו גם, הדור הצעיר שלנו למד את המשחק הדמוקרטי, ובכל דרך מנסים, לפחות בבחירות המקומיות, להשפיע ולעשות מבנה שהוא גם, ישפר את רמת חייהם, כי הם, אנחנו מודעים לזה שרמת חיינו בתוך היישובים שלנו היא גם תלות של המעורבות שלנו בעשייה והפוליטיקה המקומית. אז אני רוצה לשאול אותך באמת בהקשר הזה, זו שאלה שאני מתעניין בה גם כשאני מראיין פוליטיקאים ברמה הארצית, אבל ברמה המקומית זה מעניין לא פחות. אין ספק שמדינת ישראל הייתה יכולה לעשות הרבה הרבה יותר למען היישובים במגזר הערבי לאורך השנים. זה באמת על גבול ההזנחה. השאלה, האם אנשי המגזר הערבי רצו גם לעזור לעצמם? האם לא היו שם פעולות? שזה יכול להיות שחיתות, וזה יכול להיות דברים מסוגים אחרים. תשמע, קודם כל, שתדע לך שהשלטון המקומי במגזר הערבי הוא לא תלית שיקול התחלת. וזה משותף לנו ולכם, וזה לא, שלא תחשוב שפה. עכשיו, לנקודה השנייה, אנשים, אנחנו מודעים לזה, שאנחנו צריכים לעזור לעצמנו כדי לדעת להגיע לממסד ולהביא משאבים לשיפור התשתיות שלנו ומערכות החינוך שלנו, מערכות הבריאות, לכל הדברים האלה. אנחנו היום, הדור הצעיר שלנו, הוא מודע לזה, שרק אם הוא יעשה את הצעדים הנכונים כאזרחי מדינת ישראל בתוך המשחק הדמוקרטי שישנו, הוא יוכל להשפיע ולשפר את רמת החיים בכל התחומים, כולל חינוך, כולל הכל, וכך לקדם את הנושא הזה. המשחק הדמוקרטי מאפשר לנו לעשות את הדברים האלה. עכשיו, אנחנו גם לא, בדורות הקודמים, לדעתי, לא רק ש... המדינה לא נתנה מספיק, אבל גם אנחנו לא ידענו ולא השכלנו לדעתי להציג את הדברים בצורה נכונה.
כלומר? שיהיה לפחות א-פוליטי, ודרישות של, וצרכים של היישובים במגזר הערבי. זה במישור הזה, לדעתי, בשלב יותר מאוחר הארגון שלנו צריך להתארגן גם ברמה הארצית, כדי להשכיל ולהגיע... כלומר, לסיכום, אם אני מבין אותך, טיפול בנושאים הרבה יותר אזרחיים מאשר דאגה לסוגיה הפלסטינית, למשל. לא, היום אתה תגיע לבחירות ולאנשי הבחירות בכפר קרע, או בכל יישוב אחר, זה בכלל לא דומיננטי הנושא הזה. כן, לא ברור, אני שאלתי לגבי הרמה הארצית, אם הבנתי אותך נכון. לא, אני גם מדבר ברמה היישובית, זה בכלל לא, מה לך ולזה בכלל? ברור. אתה יודע מה, יותר מזה, אנשים מלינים היום על הרשימה המשותפת, התעסקה המון בנושאים האלה, והזניחה מאחורי גבה את האנשים ש... בחרו בה להגיע לשם. מעניין. ולדעתי זה מאוד מאוד קריטי, וזה יבוא לידי ביטוי. אני צופה שזה יבוא לידי ביטוי בבחירות הבאות הכלליות. דברים מאוד מעניינים. אלי זחאלקה, לצערי הזמן שלנו נגמר, אבל אני רוצה מאוד להודות לך שככה שפכת אור על הסוגיות החשובות הללו. תודה. תודה לך. תודה רבה. 2:31, יוצאים לכמה הודעות וחוזרים עם חצי שני. מעניין מאוד. אתם מאזינים לגלי צהל. עם פתיחת